מה הנושא? קודם כל ברכת מועצת והנהלת העיר ירושלים לנוכחים, והאנקדוטה האישית שלי והקשר שלי לחללי שיירת הדסה הוא, יש לי חבר שעובד היום כטבח בבית המלון שסמוך לשכונת שמעון הצדיק, קוראים לו אייל פלוס, והוא נכדו של אריה פלוס, אחד מהרוגי שיירת חללי הדסה. לפני כ-10 שנים ראיתי שבציבור החרדי אין ידיעה על אירועי חללי אירועי שיירת הדסה, על בכלל, על כל האזור שם של שכונת שמעון הצדיק, ויחד עם ידידי עמית הררת, שיושב איתנו כאן, מעמיתים בטיולים, ובידודה של צחי ממו ממדרשת ראשית ירושלים, בידודם של שניהם, אז יזמנו שיירה בעקבות שיירת הדסה. משטרת ישראל, אתם יודעים, ההליך הוא שצריך לבקש רישיון. הלכתי לבקש רישיון, דווקא במשטרה היו ידידים שלי ואמרו, או יופי, תהלוכה, צעדה, שיירת הדסה, חשוב מאוד. כמה אנשים השתתפו בתהלוכה הזו שאתה יוזם? אז אמר לי מי שאמר לי שאם עושים תהלוכה של יותר מ-50 איש, אז צריכים להביא מאבטחים וכל מיני דברים כאלה. אז אמרתי, יהיו בערך 40. עשינו איבנט בפייסבוק, עשינו אירוע בפייסבוק, אמרתי לו, הנה תראה, רק 39 אנשים ישרו הגל. אתה יכול להירגע. במקביל הודענו לארגונים, כמו אם תרצו, וצעירי הליכוד, שיגיעו גם כן. במקום שיגיעו 50 איש, הגיעו ברוך השם 350 איש, וככה כל השוטרים בדרך עושים לי חכה חכה. יש לכל יום שישי יש שבת, וזה היה באמת ביום שישי את הצעדה הזאת, וקראו לי לחקירה אחר כך, ואמרו לי, זה פעם אחרונה שאתה עושה כזה דבר. אז באמת, מאז השתדלנו להביא עוד קבוצה ועוד קבוצה, והשתדלנו לעשות את זה בקבוצות קטנות, ועיריית ירושלים, כפי שהזכיר בטקס הממלכתי, אלישע פלג, סגן ראש העיר, עיריית ירושלים יזמה את הקמת הכיכר והרחבת המדרכה, כדי שיהיה ניתן באמת לעמוד במקום שבה נטבחה שיירת הדסה. זכיתי להביא המון המון מבני הציבור החרדי, להשמיע להם את הסיפור של השיירה, וכאן התודה לעמית הררת ולראשית ירושלים, מדרשת ראשית ירושלים, שהחכימו אותנו כל שנה. אני חשבתי שאי אפשר כבר לספר עוד סיפורים, כמה אפשר לשמוע סיפורים על אותו נושא, אבל כל שנה ושנה הם דאגו להביא אנשים מלאים בידע, מלאים בהיסטוריה, מלאים בהבנה מה בדיוק קרה שם, ואנשים שהציגו גם את המחלוקות של מה שהיה שם, אבל בעזרת השם אנחנו נזכור תמיד את הלקח הגדול ביותר של שיירת הדסה, שיותר לא יהיו אזורים נצורים בירושלים, שיותר אנחנו לא ניתן. היום יש בכפר התימנים, גם כן, כשנכנסים לשם, נכנסים עם משוריינים, וחרפה היא לנו. אם אנחנו רוצים ירושלים מאוחדת, אנחנו צריכים לדאוג גם לביטחון שלה, וגם לביטחון של תושביה, וגם שלא ייסעו במשוריינים, ושהמשוריין היחיד שיהיה כאן, זה המשוריין שעובד בפתח, שאני חייב לומר לכם, אני 10 שנים משתתף באזכרות, ואני התרגשתי, כפי שלא התרגשתי אף פעם, לראות את המסעית הזאת, ואת האמירה הברורה של היום לא תהיה יותר, הדבר הזה יהיה מוזיאון, והחלום שלי, שהמסעית הזאת תגיע מול הדאטה של אותם 78 חללי שיירת הדסה, ויבואו הנצחה ויבואו לשם המון המון תלמידים ובתי ספר, מבוגרים וצעירים, ויזכרו את סיפור השיירה. תודה רבה לכם. תודה רבה ליוני יוסף שוב, ותראו, לא הצגתי את עצמי, אז קודם כל לי קוראים הודיה, הודיה יותר אני ירושלמית, זה אומר שנולדתי בירושלים, גדלתי בירושלים, ואני 13 דורות בירושלים כדי להיקרא ירושלמית, וככה, באמת בזמן האחרון תפסתי את התפקוד של ריכוז ההדרכה במדרשת ראשית ירושלים. מי שלא מכיר אותנו, אז אני רק רוצה להגיד לכם שיש הרבה ארגונים
בירושלים בתחומי הסיור והלימוד. ומה שמיוחד בעצם בראשית ירושלים, שהסיורים שמוצאים אצלנו הם באמת ייחודיים. אם זה ימי הסקרה כמו שערת הדסה, לא נראה לי שיש עוד איזה ארגון כלשהו שמציע את השערה הזו, פיינשטיין וברזני, מחתרות, ועומקם כמובן, בטניסים, בעברית הסיורים שהם מאוד מאוד ייחודיים וכחות מוכרים בירושלים. המטרה שלנו לדובב צוותי ישנים או גם מקומות שככה נשכחו מלב וככה אנחנו כאן כדי לספר את הסיפור שלהם. אז זה ככה קצת עלינו, אנחנו ישבנו בעיר העתיקה, עברנו ככה הרבה גלגולים עד שאנחנו יושבים היום בנבי סמואל, וככה באמת אנחנו מעודדים כמה שיותר מחקר. ושמענו כאן כמה מחברינו המדריכים, אני רוצה להזמין כאן לבמה עוד רגע אחד מהמדריכים שלנו, שהוא גם מורה דרך בעצמו, שקוראים לו משה נהגר, יושב איתנו כאן בקהל. הדוד שלו, שגם אף הוא יושב איתנו כאן, גדעון אמיר, היה מנהל שערה, שערת הדסה. הוא היה לכם נער בקאסטר והגיע בשערה, והנה הוא נמצא איתנו כאן היום. אז משה, אני מתכבדת אותך, מבקשת ממך להגיע לכאן וככה באמת לכבד אותנו בכמה מילים. משה, בבקשה. צהריים טובים לכולם. לפי ההצבעה מקודם, אז אני מבין שבהחלט אני כאן במיעוט. פעם ראשונה שיוצא להיות באירוע המאוד מרגש ומאוד מאוד חשוב הזה. ואני מצטרף למה שעוד היה באמת צר שהחדר הזה הוא לא מלא, ובעיקר לא מלא עם חבר'ה צעירים, ודווקא אני אגע בנקודה הזאת. אמנם זה יום עיון בנושא שערת הדסה, אבל ביקשו ממני לומר כמה מילים קצת על התמונה, נעשה קצת זום אאוט להדסה ואכניס את הכל לאיזושהי פרספקטיבה. אז באמת אני מאוד מאוד גאה להיות חלק מארגון הדסה. אני חלק מארגון שנקרא הדסה אינטרנשיונל, אני לא אשת הדסה כפי שאפשר לראות. והתפקיד של הארגון, אני עומד בראש הזרוע, שהתפקיד הוא נורא פשוט. התפקיד שלנו זה לדאוג למשאבים ולאמצעים כדי לממש את החזון של ארגון נשות הדסה, של הנהלת הדסה וכמובן של העיר ירושלים, גם בקמפוס הזה פה בהר הצופים וגם בקמפוס בעין כרם. סך הכל החדר שאנחנו יושבים פה מאוד מאוד יפה, אבל אם תסתובבו, המבנה המפואר וההיסטוריה הזה, תשימו לב שהוא גם, יש מקומות שהוא קצת עייף, אבל מעבר לעייפות הזאת יש תוכנית פיתוח מאוד מאוד מרשימה לכל הקמפוס שאתם רואים, תשימו לב בקצה הצפוני של החניון, איפה שבטח הכניתם את הרכבים, אמורים להיות הטרקטורים וכבר חופרים, בונים כרגע מרכז שיקום חדש כיאה לעיר בסדר גודל של ירושלים, ותוכניות הפיתוח הן מאוד מאוד גדולות. ולמרות שאנחנו מתעסקים באופן הארגון שאני עומד בראש הבא בפיתוח, אני רוצה, קשה לדבר על העתיד בלי בעצם קצת להתייחס לסיפור, לחזון ולערכים שעליהם המקום הזה נבנה. אני לפני כשנה חזרתי ארצה אחרי שזכיתי להיות בשליחות. הייתי ראש המשלחת של הסוכנות היהודית במערב אירופה, ישבתי שם 5 שנים. חוויה בלתי רגילה לי ולמשפחה, וכמובן שלמדתי המון על חיי קהילה, מה שחשוב לקהילה, מה מעסיק קהילות יהודיות בעולם. אנחנו פה בארץ, מדי פעם עולה לתקשורת, הנושא של השיח או החוסר שיח שיש בינינו ליהדות התפוצות, בעיקר עם יהדות צפון אמריקה, אבל יהודים, מניח נראה לי קהל פה רציני שמגיע למעיון ומכיר את זה אולי באופן אישי, זה מאוד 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 מעסיק יהודים שחיים שם, נושא של זהות, נושא של החיבור לישראל.
האתגר הגדול ביותר שיש היום בכל הקהילות בעולם, זה איך ממשיכים לשמור על ישראל כמשהו מרכיב חשוב בזהות הציונית, בזהות היהודית שלי כיהודי שחי בחו"ל. והסיפור, כשאנחנו מסתכלים על הסיפור של הדסה, ואני חייב להודות ש... כפי שאמרתי, זו פעם ראשונה שאני כאן, ועד שלא חזרתי ולא הצטרפתי להדסה, לא כל כך ידעתי, לא שמעתי על האירוע הזה מעולם. אני חושב שפעם האחרונה שעסקתי בהדסה היה אולי בבגרות שלי, שזה היה די מזמן. וזה קצת מסביר את החוסר, אני רוצה להגיד חוסר עניין, או חוסר מודעות שיש כאן. אבל כשאנחנו מסתכלים על הסיפור של הדסה, זה בעצם הסיפור של ירושלים, וירושלים זה הסיפור של הדסה, ללא ספק, אני מסתכל על כל המכלול, אחד מסיפורי הגבורה המרשימים והמדהימים ביותר שיש לנו בכלל בהיסטוריה של, של העת החדשה. איך לפני קצת למעלה מ-100 שנה, קבוצה של נשים הגיעו למקום, הגיעו לביקור, סוג של תגלית נקרא לזה דאז, ואני, כשאני מסתכל על הידע שלי באופן אישי כמישהו מן השורה, אני לא איש חינוך פרסי ולא עסקתי, כמו שאמרתי, מאז הבגרות בהיסטוריה, אין לנו כל כך ויז'ואל לגבי מה שהיה פה בשנים האלה. אנחנו מכירים יותר את השנים של תש"ח ואחרי זה יש הרבה סרטים, יש הרבה יותר תיעוד, גם לומדים על זה יותר. אבל לפעמים אנחנו לא כל כך זוכרים מה היה להגיע לפה, לגדול לשממה, לאוכלוסייה שהייתה בתנאי הישרדות. התמודדות עם ללא תשתית רפואית, אנשים בתת זונה, אנשים מתו מרעב, מי שקרא את הספר, התיאורים הם פשוט מחרידים. עכשיו שאנשים האלה עלו חזרה וחזרו לצפון אמריקה ואמרו לא, אנחנו נעשה, זיהינו צורך ואנחנו נעשה שינוי. ובאמת, ומה שנקרא והשאר הוא היסטוריה. הקימו את ארגון הדסה, אתם ודאי מכירים את הסיפור, בהתחלה שלחו אחיות ואחרי זה רופאים וטיפת חלב, ואני לא אכנס לסיפור ההיסטורי כי זה לא הנושא של היומיון. אבל כשאני מסתכל על זה, תחשבו בתקופה של נשים, שעשו, עדיין הם לא הצביעו בארצות הברית, עוד לא הרזיקו חשבון בנק. ומה החזון הזה עשה? אני חושב על המסר שיש לסיפור הזה של הדסה, שיכול להיות למסר הזה ליהודי בכל מקום, ובטח גם לדור הצעיר שפה בארץ, על היכולת לזהות צורך ולהגיד, אוקיי, אני הולך לעשות שינוי. אני חושב understatement, או החוסר מודעות לסיפור הזה, הוא פשע, אבל זה מציאות שפשוט כולנו צריכים להצטער עליה, ואנחנו צריכים לראות איך אנחנו משנים את העניין הזה. זכיתי לפני מספר חודשים, בשנה שעברה זה להיות באיזה אירוע שעלתה לבמה ודיברה רות ביידר גינסבורג, שמכיר, יושבת שופטת בבית המשפט העליון בארצות הברית, היהודיה הראשונה, אולי האישה השנייה שקלינטון הכניס אותה או העניק לה את הטייטל הזה. אגב, אישה היום בת 85 עדיין מכהנת והיא סלב בכל קנה מידה. גם חבר'ה צעירים עומדים להצטלם איתה סלפי ולבקש ממנה את החתימה. ושהיא עלתה ובעצם סיפרה מי הבן אדם שהכי הרבה השפיע או עורר בהשראה בחיים. והיא באופן טיפי דיברה על הנריאטה זולד. עכשיו, יצאתי מהאירוע הזה וחשבתי הנריאטה זולד, אמרתי, אם הייתי עושה סקר עכשיו, 100,000 אנשים, לא רק נשים, גם גברים, והייתי שואל, אוקיי, מי הדמות שהשפיעה עליכם, כמה היו אומרים הנריאטה זולד? אני חושב שהניחוש של כולנו אותו דבר, זה כנראה היה 0 או 1 או מספר מאוד מאוד נמוך. אמרתי, בוא נע, זה פשוט לא אמיתי, וזה פשוט פספוס של הדור הזה. במסגרת תפקידי, כמובן אני פוגש בארץ הרבה אנשי עסקים, ארגונים, אז הרי התפקיד שלנו זה לגייס משאבים. ואם אתה מגיע לפגישות ואתה אומר, אוקיי, מאיפה צריך להתחיל? הדסה. אתה מכיר את הדסה? כן, אין רע.
כאילו כמה רחוק אתה צריך ללכת, ותופתעו לדעת כמה חוסר ידע יש. אפילו לעובדה שיש שני בתי חולים ולא בית חולים אחד, ולמה יש שני בתי חולים, ולמה יש שני אוניברסיטאות, זה כאילו, אני מניח שהחדר הזה מודע היטב לנושא הזה, אבל הרבה מאוד אנשים, ותשאלו, פשוט לא מודעים. ולכן הטקס הזה, שאני עדיין באמת חושב איך אני מכיל אותו, הוא היה טקס מאוד מאוד עוצמתי, והוא כל כך חשוב, לא רק לזכר הנופלים, ולא רק למשפחות, אלא כפי שתמר אמרה בטקס, הוא בבחינת והגדת לבנך. והיכולת שלנו להמשיך לפתח ולחזק את החזון של הדסה, גם פה וגם בעין כרם, או בכל מקום שיש פעילות, קשורה בקשר הדוק, גם עם הידיעה ועם המודעות של מה שהיה בעבר. אני מחל באמת, כמו שהודיה אמרה, שלא רק היום העיון הזה, אלא הפעילויות שאתם עושים, אנחנו נצליח להחזיר את הסיפור, סיפור שיש לנו כל כך הרבה סיבות להתגאות בו, ותודה רבה וחג שמח לכולם. אז תודה רבה לראיאל גודמן ושוב לפרופסור קסוטו. וככה, אגב, ארגון הדסה, כשמו כן, הוא קם בפורים, וככה באמת האנשים חשבו איך לקרוא לו, והחליטו לקרוא לו לזכר אישה, הדסה, לא יסתר. וזה ככה מבחינת, באמת אנחנו דיברנו על, ראיאל הזכיר את הנריאטה, הנריאטה סולד, שקבורה אף היא לא רחוק מכאן בהר הזיתים, שמי שמכיר את הסיפור של הר הזיתים ושל כל המרחב הזה, יודע שב-48 קבורה האחרונה נעשתה בהר, ואז החלו לקבור כבר בגזרה האחרת של ירושלים, הר המנוחות, לימים יהיה גם את הר הרצל, את שייח' בדר וככה סנהדריה. אבל רגע, 48, אז הנה, אז דיברנו על קבורה, דיברנו על השיירה, שיירות שככה באמת בדרך אל העיר, ולא כולם צולחות, ואיפה קוברים את המתים. אז לאן הצופים, מעין מובלעת כזו, עוד מנסים להגיע לכאן, אבל לפעמים, הנה, כמו הסיפור של הדסה, אז ככה, באמת סיפור מאוד מאוד כואב, טבח באזרחים, ברופאים, באחיות, באזרחים שמגיעים כדי לקבל טיפול, וככה נפגעים. איפה קוברים את המתים? אז בהר הזיתים כבר לא יקברו, כבר אמרנו. אז איפה כן? אז אנחנו ניתן ליהושע לוי, חברנו שככה בבוקר התחיל סיור בהר הצופים, ימשיך עכשיו בנייני קבורה בתש"ח. אז יהושע, בבקשה.